שיתופי פעולה זה משהו שהוא מאוד חשוב, לא רק בתיווך, כי זה מגדיל את כמות הלקוחות. יש לי פריסה יותר גדולה של אנשים שיכולים להגיע אליי. השיתוף פעולה אומר שאם יש לי בית שאני מפרסמת אותו, אני פותחת אותו לכל המתווכים. זה אומר שאומנם אני חברת בוטיק, אבל בעצם המשרד שלי זה כל מודיעין. שכל מתווכי מודיעין יכולים להיכנס לבית שלי ולתת לי הצעות. יש מתווכים שלא פותחים את הדירות שלהם בשלב ראשון, הם מגבילים את זה רק לקונים שלהם, ואז זה בעצם גורם לדירה להימכר פחות מהר. מכיוון שהמשרד שלי הוא כל מודיעין, וטובת המוכר שלי היא מעל הכל, אני אעשה שמיניות באוויר כדי שהוא ימכור, לא מעניין אותי אם זה יגיע קונה שלי פרטי או קונה של מתווך. מה שחשוב לי, לפתוח את הדירה לכולם, אז מוכרים. בפעם הבאה שאתם נותנים את הבית שלכם למתווך, תשאלו אותו אם הוא עושה שיתוף פעולה, כי זה סופר סופר חשוב ויכול לגרום למכירה מהירה וטובה של הבית שלכם.